היה מהר ידיעה בעיתון שהוא לא מדבר עם... כן. הוא לא רוצה לדבר עם האסד. אה, אז אתה נו. נגיד לו שלום וזה, בואו, נראה לי הילד. מדבר עם האסד, איך היה? עם האסד, נו. זה נהיה מגיעים. תן לי שאני אבל דבר אתה. הלו. אהוד נמצא? היי, הלו! אהוד, אתה מפותר! קרתי! קרתי לתחייה! היי! תביא, הוא אומר שהוא עובד קשה, שמונה והוא כבר לא בעבודה. אני חושב שהוא לא עונה, הוא מסנן אותנו. בואו נעשה.